אוקיי, מתחילים. פתרונות של בעיות, טסט מספר 3, קינמטיקה, בעיה מספר 1. אז ככה, גוף שוחרר מגובה פה מהירות 0. ברגע שהוא מגיע בנפילה חצי גובה, המהירות שלו 20 מטר בשנייה. אז נפילה חופשית, מה אנחנו יודעים? y שווה gt בריבוע חלקי 2, כי v0 שווה ל-0, y0 שווה ל-0, ציר אני בוחר ככה, כלפי מטה, נכון? יופי. נו, מה קורה? אז חצי של הגובה זה gt בריבוע חלקי 2. על איזה t מדובר? מדובר על t הזה מכאן עד כאן. 2, 2 מצמצמים, נכון? ומה נשאר? שגובה שאנחנו מחפשים זה בעצם gt בשנייה. אהה! איך למצוא זמן? v שווה v0 פלוס gt, אבל זה לא זריקה כלפי מטה, מהירות 0. ופה v יש, זאת אומרת, זמן הזה, נכון? שווה v חלקי g. 20 חלקי 10, מקבלים 2 שניות. מוצבים לכאן, אז h שווה 10 כפול 2 בשנייה, נכון? יוצא 40 מטר. אז גובה 40 מטר. אוקיי, שאלה מספר 2. גוף נע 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 נע. אוקיי. וברגע הזה שהיה לו מהירות לאיזשהו, הוא מתחיל להאיץ. ותוך 3 שניות עבר 18 מטר, תוך 5 שניות 40 מטר. שאלה היא, מה המהירות התחלתית ומה התאוצה? אוקיי. אז אני בוחר שזה רגע, x0 שווה ל-0, t0 שווה ל-0. בקיצור, תהליך מתחיל מפה, רוצה להגיד שפה היה כבר מהירות. נו, בסדר, מה אנחנו יודעים? ש-x שווה x0 פלוס v0t פלוס at בריבוע חלקי 2 באופן כללי. אוקיי, אז x1 שווה x00 v0 אנחנו לא יודעים, אבל זמן t כן יודעים. זה 3, אז מה אנחנו יכולים לרשום? 3 v0 פלוס t בריבוע זה 9, 9 חלקי 2, 4 וחצי, 4 וחצי. לגבי x2 מה אני יכול לרשום? זמן 5 שניות, אז 5 v0 פלוס 5 בריבוע 25, 25 חלקי 2, 12 וחצי. זהו, אוקיי. מסקנה מכאן ש-x זה 18 שווה 3 v0 פלוס 4 וחצי. פה 40 שווה 5 v0 פלוס 12 וחצי. זהו, קיבלתי שתי משוואות. זה מתמטיקה. לא רוצה עכשיו להיכנס לכאן. אתם צריכים למצוא גם כן v0 וגם כן a. אם אתם מצליחים, אתם מקבלים ש-v0 שווה 3 מטר בשנייה. תאוצה 2 מטר חלקי שנייה בריבוע. זה בעצם תשובה אחרי שאתם פותרים מערכת המשוואות. אחרי שאתם כמובן מצליחים, מקבלים תשובה. זהו.
זה שאלה מספר 2. עכשיו אנחנו עוברים לשאלה מספר 3. יש לחלק את הגובה לשלושה חלקים. אוקיי? לשלושה חלקים. שהגוף עובר אותם חלקים באותם זמנים. או, זה מה שקורה. יש פה תשובות. בסדר. סך הכל אמור להיות 540 מטר. 270 פלוס 350. אין 540. 150, 250, אין 540. פה 150. ועוד אין. רק בתשובה דלית. הנה 240 ו-300. אני מקבל 540. אז אני שואל שאלה, אולי זה נכון? נו, כמובן שזה. אבל, יש צורך להכיח את זה. אוקיי. נו, בבקשה. למה זה ככה? טוב, השאלה. 540 מטר אנחנו צריכים לחלק לשלושה חלקים שווים. שלושה חלקים שווים. בסדר. H שווה. נפילה חופשית. GT בריבוע חלקי 2. זאת אומרת, זמן שווה שורש 2H חלקי G. 2H חלקי G. בסדר גמור. מה צריך לעשות? לקחת מחשבון ולמצוא את הזמן. זמן של כל הנפילה. מכאן עד כאן. זמן הזה. אז מה אני אעשה? 540 כפול 2. חלקי 10 שורש מקבלים סך הכל 10.392 שניות. ועכשיו זמן הזה אני צריך לחלק לשלושה חלקים. הנה, מה הפחד של רוב התלמידים? מקבלים לו מספר שלם. לא לפחד. אז יוצא 3.464. בסדר? זאת אומרת, כל החלק הוא צריך לעבור תוך 3, 4, 6, 4 שניות. נו, בסדר? אוקיי? אם זה ככה, אז זה שאלה? תגידו לי. איזה גובה עבר גוף תוך זמן הזה? בזמן של השחרור. עוד פעם, G, T בריבו, חלקי 2, אז מה אני אעשה? G חלקי 2. 5 כפול 3, 4, 6, 4 בריבוע וכפול 5 ואנחנו מקבלים 60 מטר. זהו, מצאתי 60 מטר, אני מסתכל 60 מטר, יש רק פה. אז התשובה הנכונה פה, תשובה היא דלת. אוקיי, כמובן, אחר כך אפשר למצוא 180, אחר כך אפשר למצוא 300 מטר, אבל אם זה טסט, נכון, אם עוד תשובות, אז תשובה הנכונה היא דלת. אוקיי, יופי. שאלה מספר 4, שאלה טיפשית לגמרי. מה משמעות השיפובגרה ויקנגטי תאוצה? אז תאוצה. גם כן בנקודה 1, גם כן בנקודה 2, זה אותה תאוצה. אוקיי. תאוצה לא משתנה, כי השיפוע אותו דבר. אוקיי. ובסופו של דבר, שאלה אחרונה. שאלה לא קשה מבחינתי. בסדר, אבל
אני בכל זאת הבטחתי להכיר את זה. אוקיי. אז ככה. את זרקים גוף לכאן. מאיזשהו גוף זרקים גוף. באתם גירות ואפס. כלפי מטה. אוקיי. ושאלה באיזה גובה הם יפגשו. טוב. אז קודם כל אני צריך לבחור מערכת הצירים. אוקיי, בוחר ככה, וואי, כלפי מטה. אז זה אפס פה. זה גוף ראשון, גוף מספר 2. אוקיי, מה משוואת התנועה של גוף הראשון? וואי שווה. וואי אפס פה. אפס. נכון? אוקיי. אז יוצא ואפס t. g כלפי מטה מינוס gt בריבו חלקי 2. זה לגבי גוף הראשון. גוף שני, מה משוואת התנועה שלו? הוא נמצא כבר בגובה. אוקיי? זאת אומרת y 0 שלו פה לא שווה ל-0, שווה לגובה h. אז אני רושם h, כי הוא נמצא כבר בגובה h לעומת הקרקע. זרקים אותו מינוס ואפס t. למה מינוס? בגלל שהמהירות התחלתי נגד ציר מינוס gt בריבו חלקי 2. ומה המסקנה? מפה שהם יפגשו מתישהו y1 שווה y2. נו, בסדר, ואפס t מינוס gt בריבו חלקי 2 שווה h מינוס ואפס t מינוס gt בריבו חלקי 2. איזה יופי, זה מוחקים, זה מוחקים. מעבירים את זה לכאן, מקבלים 2 ואפס t שווה ל-h. זאת אומרת, זמן התנועה עד המפגש זה h חלקי 2 ואפס. זהו, איך למצוא גובה? בוא נציף את זה לכאן, זה יותר פשוט. אוקיי? ומה מקבלים? שהגובה שעבר את הגוף עד הפגישה שווה ו-0 במקום t h חלקי 2 ו-0 מינוס g חלקי 2 ובמקום t בריבוע h בריבוע חלקי 4 v 0 בריבוע. נכון? נכון מאוד. אוקיי, עכשיו מה אני אעשה? אני רואה פה h ופה h, פה 2 ופה 2. זאת אומרת h חלקי 2 אני יוצא מהסגריים, ואפס ואפס אני מצמצם, פה נשאר 1 מינוס. מה יש? g, h אני יצאתי מהסגריים, נשאר h, 2 יצאתי, פה נשאר 4 ואפס חלקי 4 ואפס בריבוע. זהו, זה התשובה. אני מחפש איפה זה יש עוד שאלה. תשובה מספר 4 היא כן נכונה. הנה, זהו, פתרתי טסט 3, קינמטיקה שאלה 5. זהו, איך אני אומר כל הזמן? נגמר סיפור. תודה רבה, כל טוב. Вы литра вот...